תכירו את חיים. החבר'ה ביישוב קוראים לו חיים מים. מה עם העליות האלה כל הזמן? מה עם טרמפיאדה? אני מאחר לתפילה. למה האמבולנס מאחר? מה עם השער הזה? למה הוא תמיד פתוח? מה עם ועדת עזרה? למה חוסמים את הסובה כל הזמן? מה נשמע? הכל בסדר? מצוין, שקט, רגוע. ברוך השם. מה עם האריאל הזה? הוא לא צריך לישון מתישהו? למה אין פה טרמפיאדה לרווחת התושבים? אוהו, מה עם השער הזה? למה הוא תמיד סגור? מה עם הכלבים המסוכנים שמסתובבים פה? לקטר זה קל, להשפיע עוד יותר קל. בואו לדבר על העתיד שלנו. יום שני, כ"ד חשוון, תורני, אבל מה עם תאריך לועזי? 17 בנובמבר, 8:30 באולם שמחות. ניפגש שם, כי מי שמגיע, משפיע.